ערב טוב למשפחות גור ודישון, לרבנים, לחברים, חברים לנשק, חברים לישיבה, לשכנים משכונת נוף ציון, ולכם שירה ודורי, ירון, רועי, דביר ונווה היקרים. נפתח בכבוד אכסניה ונודה לרב דוקטור דניאל ארטמן על הכנסת האורחים ועל נוכחותך בערב זה. אז אמר אריק איינשטיין, שר למילותיו של אילן גולדהירש, כל כך קשה לכתוב דמעות, קשה לשאת את הדממה, כל כך קשה לשיר דמעות, ומי יתננו נחמה. כחבר של המשפחה במשך שנים רבות, אני עומד כאן וחש מה נורא המקום הזה. גם עבורי ועבור בני משפחתי, האובדן גדול, הצער עמוק, מטלטל ובלתי נתפס. ומי בכלל דמיין ערב כזה? התכנסנו כאן במלאת 30 יום לנפילתו של איתן במלחמה בעזה, כדי לייחד את הערב לזיכרון דמותו ולשיעורי תורה, אותה הוא כל כך אהב ושקד על לימודה. הערב יעסוק בגבורה יהודית. המשנה במסכת אבות, בן זומא אומר איזה הוא גיבור, והוא עונה הכובש את יצרו, שנאמר במשלי טוב ערך אפיים מגיבור ומושל ברוחו מלוכד עיר. הרב קוק זצ"ל מסביר את דברי המשנה. הוא אומר שגבורה יהודית היא לא רק זו ההירואית של התעלות יוצאת דופן בשעת קרב בהתגברות על האויב החיצוני, אלא מידת הגבורה היא בעיקר היומיומית, המתרחשת אצלנו כל העת פנימה, בין אדם לעצמו, בין אדם ליצרו, בין אדם לחולשותיו. גבורה אמורה להתרחש פה, בין אוזן ימין לאוזן שמאל. ועל כך אנו מברכים ברכה מיוחדת, עוזר ישראל בגבורה. במהלך חייו היו לאיתן גם קשיים. למשל, בתקופת חטיבת הביניים, הייתה זו עצבות שפקדה אותו, אך הוא התמודד, התגבר והמשיך קדימה. בזמן הלימוד הישיבתי בישיבת ההסדר בקריית שמונה, החברותא הצעירה שלו סיפר שגבורה אצל איתן משמעותה שלא מתפנקים בלימוד, זה אומר שלא הולכים לישון עד שמפצחים ומבינים את דברי התוספות. והגבורה של איתן הגיעה גם לשדה הקרב. הוא שחשקה נפשו בתורה, שידע את סוד החיבור בין ספרא לסייפא, קפץ עם שאר החיילים בשמחת תורה אל שטחי הכינוס, ואחר כך אל הלחימה בעזה כמפקד נמר בסיירת גבעתי. איתן ברוחו, מלא בחיוניות, ברוח קרב, רוח גבורה, והיה זה שדאג להשרות אווירה של עידוד ושמחה על שאר החיילים שאיתו בצוות וגם על המשפחה בעורף. הנער שהפך לגבר צעיר, מת מות גיבורים במלחמה. הערב כאמור נפסע בשביל של הקדוש איתן השם יקום דמו, בתקווה שמתוך החושך שבהסתלקותו יפציע אור, שנהיה אנחנו מוארים מאורו ומנשמתו הכלל ישראלית של איתן. אני מבקש להזמין את הדוד יוני דישון לסיום ש"ס משניות לעילוי נשמת איתן בן שירה ודורי. בבקשה. בשבעה תלינו דף, וכל מי שרצה מילה, אז הרבה התנדבו, ויחד סיימנו ש"ס משניות. זכורים לטוב הגדוד 7114 של דורי, שלקחו את כל מסכת כלים. אמר רבי יהושע בן לוי, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק 310 עולמות, שנאמר להנחיל לו אהבה יש ואוצרות רעים ממלא. ש"ס משניות מסתיים בשתי ממרות, למרות שזה בסוף מסכת עוקצין, וזה לא קשור, אבל היה חשוב לרבי לסיים בשתי ממרות, כנראה שהן מאוד מאוד חשובות, לסגור ככה את הש"ס איתם.
לכל צדיק וצדיק יש 310 עולמות. אנחנו מסיימים ש"ס שהוא מלא מלא מחלוקות, אמר רבי זה, אמר רבי ככה, בית הלל ובית שמאי, ויש המון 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 מחלוקות לאורך כל המשניות בש"ס. והיה חשוב לרבי להגיד שלכל צדיק וצדיק, אומר התוספות יום טוב, בין האוסר ובין המתיר, גם לצדיקים שאוסרים וגם לצדיקים שמתירים, כולם ביחד, הואיל וכוונתם לשם שמיים, אז אוהבי השם הם, ולהנחיל אוהבי יש. השם מנחיל את אוצרותיהם של כל האוהבים שלו, למרות שיש מחלוקות ביניהם. כיוון שלכוונתם לשם שמיים, ובשביל זה יש גם את הממרה השנייה, שאמר רבי שמעון בן חלפתא, ומצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום, שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. שוב התוספות יום טוב אומר, שבעצם זה פסוק אחד, האדוני עוז לעמו ייתן, השם רצה לתת לעמו עוז, אז מה הוא עשה? איך נותן להשם לעמו עוז? הוא נותן להם את השלום, כי אין ברכה בעולם שלא מתקיימת אם אין שלום. מעניין שאנחנו מדברים על ברכה, הברכה מתקיימת בשלום, מברך את עמו בשלום. התחלנו במסכת ברכות, אנחנו מסיימים עם הממרה, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, כלומר, התחלנו בברכה, אבל הברכה מתקיימת לאורך גם עם כל המחלוקות שבדרך, בזכות שכל הזמן שמרנו על השלום. גם מאוד חשוב שהחתימה תהיה בשלום, במילה שלום. כמו שברכת הכהנים, שאיתה התחלנו בברכות, ממתי קוראים את שמה בערבית, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, אז השם ברך את הכהונה וחתם את הברכה שלהם בשלום. הכהנים מברכים, ברוך אתה השם, מברך את עמו ישראל באהבה, ומסיימים בברכת השלום. רציתי לסיים בממרה של הרמב"ם, שכן משניות זה דבר שמאוד מאוד נוגע לאיתן. הוא יכל לעמוד ולסיים פה את הש"ס. כשהוא היה ילד קטן, כיתה ג' ד' ו' ביסודי, היה לומד משניות, משנן משניות. אמרו לי 700 משניות, ידע בעל פה, במבצע שהיה בבית ספר. 952, כמניין גימטריה משהו. הרבה משניות ידע בעל פה, זה כשהיה ביסודי, ולכן המשנה מאוד מאוד ראויה לו, לסיים את המשנה. והרמב"ם כותב על להנחיל אוהבה יש. יש גימטריה 310, לכן 310 עולמות, אבל הוא אומר מה זה עניין יש? אני אקריא מהרמב"ם, שכל נפש שתזכה לחיי העולם הבא, לא תאבד לעולם. כלומר, המציאות התמידית, זה עניין היש. המציאות התמידית, אשר אין לה חקר. ואיתן נוכח בעולם, ודאי זוכה לעולם הבא, וכל המחשבות והמידות וההשפעה שהשפיעה על כולנו, נוכחים ממש במציאות, וממילא לא תאבד לעולם. הדרן הלך שיטה 6 סדרי משנה. הדרן הלך 6 סדרי משנה והדרך חלן. דעתן הלך 6 סדרי משנה ודעתה חלן. לא ניתן שמנח 6 סדרי משנה ולא ניתן שמנן לא בעל מעדן ולא בעל מעדעתה. הדרן הלך 6 סדרי משנה והדרך חלן. דעתן הלך 6 סדרי משנה ודעתה חלן. לא ניתן שמנח 6 סדרי משנה ולא ניתן שמנן לא בעל מעדן ולא בעל מעדעתה. הדרן הלך 6 סדרי משנה והדרך חלן. דעתן הלך 6 סדרי משנה ודעתה חלן. לא ניתן שמנח 6 סדרי משנה ודעתה שמנן לא בעל מעדן ולא בעל מעדעתה. ערב נא אדוני אלוהינו דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל. ונהיה כולנו, אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולהודות אותך לשמה. ובייתך כימן מצוותיך, כי לעולם יהי ליבי תמים בחוקיך למען לא אבוש. לעולם לא אשכח פיקודיך, כי בם חייתני, ברוך אתה אדוני למדני חוקיך, אמן אמן אמן, סלע ועד. מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו לאבותינו, ששמת חלקנו משווה בית המדרש ולא משווה קרנות, שאנו משכימים אנו משכימים דברי תורה ומשכימים דברים בטלים. אנו עמלים ומעלים, אנו עמלים כמסחר ומעלים, אנו מקבלים שכר, אנו רצים לחיי העולם הבא, והם רצים לבאר שחת, שנאמר ואתה אלוהים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים מרמה לחצויהם, ואני אבטח בך.
יהי רצון מפניך, אדוני אלוהי, כשם שעזרתנו לסיים 6 סדרי משנה, כך תעזרנו להתחיל סדרים וספרים אחרים לסיימם, ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות ולקיים כל דברי תלמוד תורתך באהבה. וזכות כל התנאים ותלמידי חכמים הנזכרים ב6 סדרי משנה, תעמוד לנו ולזרענו, שלא תמוש התורה מפינו ומפי זרענו, וזרע זרענו עד העולם. ויקיים בנו בהתהלכך תנחה אותך, בשכבך תשמור עליך, והקיצותה היא תשיחך. כי הביא ירבו ימיך הוסיף לך שנות חיים, אורך ימין בבינה בשמאלה עושר וכבוד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. יתגדל ויתקדש מרבה, בעלמא דעתיד לאחדה ולאחיה מתיה, ולאסקה יתרון לחיי עלמא ולמבנה קרתד ירושלים, ולשכלל לחלה בגבה, ולמעקר פולחנה נוחרה מערה, ולאטווה פולחנה דשמיא לאטרה, וימליך קודש בריחו במלכותי ויקרא, ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. בחיי חון וביום חון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולעלמי עולמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו, לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון, ועל כל תלמידי תלמידיון, ועל כל מאן דעסקין באורייתא די ואתרא, קדישא עדן ודי בכל אתר ואתר, יהיה להון ולכון, שלמה רבה, חינה וחסדה ורחמי, וחיי אריכי ומזוני רוויחי ופורקנה מן קדם אברון די ושמיה והרעה ואמרו אמן. יש שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. תודה לאילון גור, הדוד של איתן, שילווה את הערב בנגינה.
והשירים שיושמעו היו אהובים על איתן. אני מתכבד להזמין את הרב אריאל ברקאי, ראש ישיבת ההסדר בקריית שמונה, נושא השיעור לימוד תורה במחנה. אין פה מספיק דפים לכולם, אבל ננסה להעביר את השיעור גם בלי הדפים. היינו אצל דורי ושירה, והם הראו לנו את הארגז שהביאו להם מהצבא, דברים שהיה לאיתן בנמר. אז כמובן שהיה שם את הפנקס שבו מתוארות כל המשימות בצורה מאוד מדויקת, מה צריך לעשות. אבל יחד עם זה היה שם גם כמה וכמה ספרים, ספרי תורה שהיו איתו בתוך הנמר. הוא דאג והקפיד מאוד גם בתוך עזה, בנמר עצמו, להמשיך לקבוע עתים לתורה. לכן ככה, מעבר לזה שהתורה הייתה לב חייו, הרגשתי שזה הנושא שככה אני רוצה לדבר עליו. ביהושע בן נון, לפני שהוא נכנס להילחם על ארץ ישראל, יש תיאור מאוד מעניין. ויהי ביות יהושע ביריחו, וישא עיניו וירא, והנה איש עומד לנגדו וחרבו שלופה בידו. וילך יהושע אליו ויאמר לו, הלנו אותה אם לצרינו. זאת אומרת, יהושע רואה, עומד מולו מישהו, חרבו שלופה בידו, הוא בא אליו ושואל אותו, הלנו אתה אם לצרינו? ויאמר לא, כי אני שר צבא השם, אתה באתי. ויפול יהושע על פניו ארצה, וישתחו, ויאמר לו, מה אדוני מדבר אל עבדו? ויאמר שר צבא השם אל יהושע, שאל נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד אליו קודש הוא, ויעש יהושע כך. אז אותו מלאך השם הצבאות אומר ליהושע, אני שר צבא השם, אל תדאג, אני לא לטובת האויבים, אני איתכם. ובאתי לומר לך, המקום אשר אתה עומד אליו, אדמת קודש הוא, שאל נעליך מעל רגליך. זה סיפור מאוד מאוד מוזר, אנחנו ננסה טיפה לגעת בו, אבל חז"ל על הסיפור הזה דרשו, אני לא אקרא את הגמרא בפנים, אבל הם דרשו שהמשא ומתן בין יהושע למלאך היה כזה. המלאך בעצם בא באיזושהי ביקורת אל יהושע בן נון, ויהושע לא מבין מה הביקורת שהוא מעביר כנגדו. ואז המלאך אומר לו, אתה באתי. מה זה אתה באתי? דורשים חכמים על ביטול תורה. ביטלתם תורה. אתם אומנם עכשיו במלחמה, אבל הייתם צריכים ללמוד תורה. אז רש"י כאן במקום כותב, הייתם צריכים ללמוד תורה בלילה, כי הלילה לא זמן מלחמה. בזמנו לא היו אמרנים, נלחמו רק ביום, אז מלחמה היא רק ביום, בלילה צריך ללמוד תורה. אומר המלאך ליהושע, יש כאן ביקורת, היה לך ללמוד תורה. ומיד מתואר בחז"ל, וילן יהושע בלילה ובעמק, מלמד שלן בעומקה של הלכה. יהושע תיקן את הדבר הזה ועסקו בתורה. זה כמובן מעורר שאלה איך חז"ל הגיעו לפרשנות הזאת בפסוקים. איפה בפסוקים ראו שזה הדיון, זה המשא ומתן בין יהושע למלאך, שהנושא הוא ביטול תורה. בכלל התביעה ללמוד תורה במחנה היא באמת לא פשוטה. הרד"ק על הפסוקים ביהושע אומר משפטים קשים על חז"ל. הוא אומר, זה המדרש רחוק, כי אין שעת המלחמה שעת תלמוד תורה. מה זאת אומרת? מה חז"ל רצו פה? יש דרישה מיהושע שבשעת מלחמה לומדים תורה? זה המדרש רחוק. ככה רד"ק דוחה מסיבה זו מאוד סיבות. לא נאמר דוחה, אבל מעלה המון תמיהות על המדרש הזה. אנחנו נעשה טיפה דרך הפסוקים, דרך ההבנה של מה באמת האירוע שקרה עם יהושע והמלאך, ננסה להבין איך חז"ל הביאו את זה למקום של לימוד תורה. אז מי הוא באמת אותו מלאך? ובכלל,
המלבים כאן שואל, מה זו השאלה שיהושע שואל את המלאך? הלנו אתה אם לצרינו. אם מדובר במלאך השם צבאות, וזו נבואה, יהושע לא רואה אם המלאך הזה הוא לטובתו או כנגדו. יהושע שואל את המלאך, הלנו אתה אם לצרינו, אתה עם האויבים או איתנו? מה זו התלבטות? המלבים תמה. והמלבים הולך באיזשהו כיוון מסוים, אנחנו עכשיו לא ניכנס אליו, אני אציע פה כיוון אחר. מי זה המלאך הזה שמגיע כשעם ישראל נכנס להילחם על ארץ ישראל? מי זה המלאך הזה? את המלאך הזה אנחנו מוצאים לא בפעם הראשונה כאן ביהושע, אנחנו מוצאים אותו כבר בתורה. אחרי חטא העגל, כשהקדוש ברוך הוא מעניש את עם ישראל, אז הוא אומר למשה רבינו, וידבר השם אל משה, לך עלה מזה, אתה והעם אשר עליתם מארץ מצרים, אל הארץ אשר השבעתי, ושלחתי לפניך מלאך, וגירשתי את הכנעני, האמורי והחיתי והפריזי, החיבי והיבוסי. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אחרי חטא העגל שולח מלאך. לא אני אכנס איתכם לארץ ישראל, מלאך ייכנס איתכם. ומיד, וישמע את הדבר הזה, ויתאבלו, ולא שתו איש אדיו עליו. עם ישראל מתאבל. הקדוש ברוך הוא לא ייכנס עם עם ישראל לארץ ישראל, רק מלאך. ומיד משה מתפלל, ויאמר אליו, אם אין פניך הולכים, אל תעלנו מזה. משה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא מוכן. אם מלאך ייכנס לארץ ישראל, אל תעלנו מזה. מעדיף שאנחנו לא ניכנס לארץ ישראל. ולפי חז"ל, התורה לא מתארת את התגובה, ולפי חז"ל באמת הקדוש ברוך הוא נענה למשה רבינו, והוא ביטל את הגזרה הזאת. ובעצם המלאך הוא לא זה שיכניס את עם ישראל לארץ ישראל. אלא מה? שכבר בפרשת משפטים, הרבה לפני חטא העגל, יש פסוקים מפורשים, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, לשמורך בדרך ולהביאך אל המקום אשר הכינותי. זאת אומרת, כבר בפרשת משפטים, עוד לפני חטא העגל, הקדוש ברוך הוא אומר שמי שיכניס את עם ישראל לארץ ישראל זה המלאך. כמובן שצריך להבין מה זה המלאך, עוד מעט ננסה להבין מי הוא המלאך על זה, אבל מי מכניס את עם ישראל לארץ ישראל? הקדוש ברוך הוא או המלאך? את השאלה הזאת רש"י שואל למקום, רש"י אומר שבעצם זו נבואה לעתיד, שעתידין לחטוא, והמלאך הכניס אותם. אבל הרמב"ן מרחיב מאוד, מביא את הסתירה הזאת, ואומר, מה קורה פה? מי מכניס את עם ישראל לארץ ישראל? והרמב"ן אומר יסוד, שזה בעצם נקודה שאני רוצה לדבר עליה. אומר הרמב"ן, יש שני סוגי מלאכים. יש מלאך שהוא באמת הוא המלאך שמגיע אחרי חטא העגל, והוא איזה עונש שהקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל, ואומר לעם ישראל, אני לא עולה בקרבך, ויהיה מלאך שיושיע אותך. עוד מעט נראה מי הוא המלאך הזה. אבל יש מלאך אחר, והוא המלאך הגואל אותי מכל רע, כך אומר הרמב"ן. הוא המלאך השורה בתוך עם ישראל. הוא המלאך השורה בקרב ישראל. לא קורא את המקורות כן לכולם, אז תאמין לי שכך אומר הרמב"ן. הוא המלאך של הקדוש ברוך הוא מתהלך בקרב המחנה. יש מלאך שהוא לא מתגלה בצורה חיצונית. הוא נמצא בתוכנו. המלאך שגואל את עם ישראל בכניסתו לארץ הוא המלאך ששורה בתוך עם ישראל. המלאך הגואל אותי מכל רע. כדי להמחיש את הדבר הזה, מה הם שני המלאכים? אז יש את המדרש, אותו אולי אני כן אקריא, על 4 מלאכים. 4 מלאכים שנלחמו מלחמות, ואיך הקדוש ברוך הוא מסייע להם. אני אביא את שתי הקצוות. הקצה האחד, שהוא המלך עם הכי השגחה אלוקית, כתוב כך, 4 מלאכים היו, מה שטבע זה לא טבע זה. דוד עשה יהושפט חזקיהו. דוד אמר ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב את חלותם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה כן. הדאוד הכתיב ויקם דוד מהנשף ועד הערב. זאת אומרת, דוד המלך, על מה הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא? ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב את חלותם. זאת אומרת, אני ארדוף אויביי ואשיגם. והקדוש ברוך הוא נענה לתפילתו, ובאמת הוא מצליח לרדוף את אויביו. לעומת זאת חזקיהו אמר, אני אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף, אלא אני ישן על ביתתי, ואתה עושה. יש פה איזו ביקורת סמויה על חזקיהו. חזקיהו אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא איש מלחמות.
אני רוצה לשבת על המיטה ואתה תעשה נס. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה. שנאמר, ויהי בלילה הוא, ויצא מלאך השם, ויח במחנה אשור. יש לנו שני דרכים שבהם הקדוש ברוך הוא מסייע במלחמה. הדרך של חזקיהו, שזה המלאך של אחרי חטא העגל. שחזקיהו יושב על המיטה ולא עושה כלום, והמלאך באיזשהו נס חיצוני בא ומושיע את עם ישראל. ויש את דוד המלך, שבו שורה המלאך הגואל אותי מכל רע. דוד המלך שאומר בפסוקים האלה, האל תמים דרכו, אמרת שם צרופה, כי בך ארוץ גדוד, ובאלוהי אדלג שור. האל המעזרני חיל ויתן תמים דרכי, משווה רגלי כאיילות ועל במותי יעמידני, מלמד ידיי למלחמה, מנחתך קשת נחושה זרועותיי. תרחיב צעדיי תתנני ולא מדו קרסולי, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב את כלותם. אז זאת אומרת, יש לנו כאן שתי דמויות ושתי מלאכים. יש את דוד המלך, שזה המלאך הגואל אותי מכל רע, שהמלאך שורה בתוכו. זה לא מלאך חיצוני. זה כוח, הקדוש ברוך הוא ששורה בקרב המחנה, הוא נותן כוח למחנה להילחם ולפעול. זה דוד המלך. ויש את חזקיהו, שזה המלאך, שאולי נראה כיותר נס. הנה, חזקיהו יושב על המיטה ולא עושה כלום, ובא איזה מלאך, בא איזה משהו ניסי, והקדוש ברוך הוא דרך מלאך מנצח את המלחמה, אבל חז"ל רואים את זה בביקורת. זה המלאך שמגיע אחרי חטא העגל. ומשה רבינו רוצה שהמלאך שיבוא ויושיע את עם ישראל זה הקדוש ברוך הוא. הוא המלאך גואל אותי. זה המלאך שמתגלה בקרב ישראל. לא איזה נס חיצוני. שבתוכנו, בתוך עם ישראל, מתעוררים כוחות גדולים, עוצמות גדולים, של המלאך השוכן בתוך ישראל. זה דוד המלך. זו הדמות, דמות הגאולה, דוד המלך שממנו יוצא אחר כך משיח בן דוד. המלאך הזה, השוכן בקרב ישראל, השכינה השוכן בקרב ישראל, יש לה גם ביטוי מעשי. היה לה פסוק, כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך, זה ממש דוד המלך, השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך, להצילך ולתת אויביך לפניך, אומר החזקוני. מה זה מתהלך בקרב מחניך? הוא הארון שעשה משה שהיה יוצא עמהם למלחמה. כלומר, כשיצאו למלחמה, גם עשו איזה משהו ממשי שייתן את התחושה שבאמת הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו כאן בתוך המחנה. הוא נלחם איתנו, לא בתור נס חיצוני. מה היה הדבר הממשי? לקחו את הארון, שרש"י במקומות אחרים על פי הירושלמי אומר שמדובר על כך שהיו שתי ארונות הברית. ארון אחד שהיו בו את הלוחות שהיה בבית המקדש, וארון השני שהיו בו את שברי הלוחות שהוא היה מסתובב איתם במלחמות. ולקיחת הארון הזה עם שברי הלוחות לתוך המחנה, זה לקיחת ארון שמבטא את זה שיש כאן בתוכנו את שברי הלוחות, שזה מהות התורה. שברי הלוחות, משהו מאוד מעניין, שלא לקחו את הלוחות, לקחו את שברי הלוחות. כלומר שהרוח שנמצאת בתוך המחנה, השם אלוהיך שמתהלך בקרב מחניך, זה משהו שהוא עוד לפני המילים הברורות. זה שברי הלוחות. וזה קיים בתוך עם ישראל. עם ישראל כשהוא יוצא למלחמה, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא מתהלך בקרב המחנה. זה המלאך הגואל אותי. זה השכינה ששורה במעשה ידיו של דוד המלך, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב את כלותם. זה מה שמשה רבינו התפלל, שכשעם ישראל ייכנס לארץ ישראל, השכינה תשרה במעשה ידיו. והנשיאת הארון עם שברי הלוחות, היא בעצם הדבר שנותן את התחושה הזאת, כן, עכשיו איתנו, הקדוש ברוך הוא נמצא. העמק דבר אומר על הפסוקים הללו, השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך, אומר העמק דבר, הנציב, הוא אומר את זה בכמה מקומות, הוא אומר שהיו מוזרים להעמיד אנשים לעסוק בתורה. בשעה שהיו יוצאים למלחמה, היו מייחדים אנשים מוכשרים לתורה ולתפילה שיצאו עם הלוחמים לאוהלי השדה, ושם שיננו חרב לשונם בכל תורה. זאת אומרת, זה לא רק שיש את שברי הלוחות, את הארון שנושאים אותו בתוך המחנה כדי שיבטא את אותה רוח פנימית שיש בעם ישראל, את רוח השם השורה בתוכם, אלא היו בתוך המחנה. לא מדובר בלומדי תורה שהיו מחוץ, שלמדו בישיבות. היו לומדי תורה בזמן המלחמה שהיו הולכים בתוך המחנה, כך אומר העמק דבר. והיו עם החיילים בשטח לומדים תורה כדי לבטא את זה, שלאותה רוח יש גם מילים, יש אותיות,
יש משמעות. זה תורה שהיא מבטאת את הרוח הפנימית, לא תורה חיצונית. יש לנו את הרוח הפנימית שהשם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך, המלאך הגואל אותי, שנמצא בתוך הלבבות של כל עם ישראל, של כל הלוחמים. יש את שברי הלוחות שנותנים איזשהו ביטוי ממשי לזה, ויש את מי שמסוגל לתת את המילים, את החיתוך מילים, את הדברי תורה שנאמרים בתוך המחנה עצמו. לא דברי תורה מנותקים בתור איזו סגולה שנלמד תורה וזה יושיע את עם ישראל, אלא זה דברי תורה שנותנים את הביטוי הממשי לאותם שברי לוחות, לאותה רוח מהותית שיש בתוך המחנה. ומעבר לזה, בספר שופטים על הפסוקים, בשירת דבורה, בביקורת שם על ראובן, יש פסוקים על יששכר, אומרת דבורה, מיני אפרים שורשם בעמלק, אחריך בנימין בעמך, מיני מחיר ירדו מחוקקים, מזבולון מושכים בשבט סופר, ושרי ביששכר עם דבורה, ויששכר כן ברק בעמק שילח ברגליו, ויפלגות ראובן, טוב זה כבר ראובן. אומר המצודות, זאת אומרת, יש פה איזה ביטוי שמזבולון ירדו מושכים בשבט סופר, וביששכר ירדו מחוקקים, אומר המצודות. ומזבולון ירדו כולם, ואף הסופרים, אם שאינם מלומדי מלחמה. שרי ביששכר, רצה לומר, אם כי השרים ביששכר ישבו בכל עת עם דבורה, למד בישראל חוק ומשפט. כן, מבני יששכר על ידי בינה. ולא ניסו אם כן מעולם ללכת במלחמה. על כל זה עשו כמו ברק וירדו למלחמה כמוהו. זאת אומרת, יש פה מימד נוסף, לא רק שלמדו תורה במחנה, אלא שבעת המלחמה, אותם לומדי תורה, הם יורדים למחנה עצמו, למלחמה עצמה ונלחמים. לא רק לומדים במחנה. זה היכולת לא רק להפוך את התורה הזאת, שנמצאת בתוך שברי הלוחות וברוח הפנימי של עם ישראל ללימוד, אלא לביטוי ממשי של לחימה מתוך תורה. אני חושב שאנחנו יודעים פה בהזכרה של איתן, לא במליצה, אני מרגיש שככה לדבר על המציאות המיוחדת של איתן, בטח במציאות הקדושה שהוא נפל בה, אבל כל החיבורים של תורה וקדושה ומלחמה, אני חושב שאין יותר ממה שאמרנו עכשיו. אנחנו רואים את הרוח הגדולה שעם ישראל נתון בו. את השם אלוהיך מתהלך בקרב מחנך שנמצא בכל מחנה ישראל. את שברי הלוחות שנמצאים בכל מחנה ישראל. שברי הלוחות. לא לוחות מסוימים ואיזו אידיאולוגיה ותפיסה מסוימת. יש שברי לוחות שנמצאים בכל עם ישראל, בכל הלוחמים. תחושה, אף אחד לא יודע אפילו להסביר מה זה. אבל יש שברי לוחות שעם ישראל חי אותה, ובתוכם הוא יודע שהוא צריך לקום ולהילחם. ויש גם את מי שעניינו הוא לא יותר מאחרים, אבל עניינו הוא לקחת את שברי הלוחות האלה ולתת להם מילים, לתת להם אותיות, לתת להם משמעות, יודע להסביר ולברר את הדבר. ואיתן, בכל מציאות החיים שלו, כל התורה שלו, לא רק בשעת המלחמה. אני חושב שהייתה תורה שהיא לא לימוד, אמרו את זה כמה, אני הרגשתי את זה, לא ידעתי אף פעם להגדיר את זה. אחרי כל מה שאמרו וזה, אני פתאום אולי מבין שזה מה שהיה שם. זו תורה שבאמת היא מדברת את הנשמה. זה דיבור, איתן, כמו שכבר נאמר רבות, היה כולו מחובר לתורה בצורה כזאת טבעית. זה לא סתם טבעיות. טבעיות היא כשאתה מדבר את מה שאתה חי בפנים. כאשר המילים שאתה חותך הם דיבור של השברי לוחות שנמצאים בפנים, של הרוח הפנימית שנמצאת בפנים, אז זה טבעי לך. כשאתה מדבר בצורה חיצונית ואתה לומד את זה, אז זה משהו שבאמת אתה פחות חי אותו. התורה של איתן, מציאות שהוא חי בה, כי התורה שהוא למד באמת ביטאה את אותה רוח פנימית ששרתה בתוכו. ואחר כך כשהוא יצא לקרב, יצא ללחימה, אז היה בו את הכוח, בנמר עצמו, לתת את המילים, לתת את האותיות, לתת את המשמעות לאותה רוח פנימית שבאמת חיה בתוך כל הלוחמים, בתוך כל עם ישראל. שברי לוחות האלה הפכו לבלי ואותיות. בעזרת השם נזכה ככה שאת הרוח הגדולה הזאת, של התורה המיוחדת הזאת, גם בשעת הלחימה וגם אחר כך, נדע להפוך למציאות חיים יותר ממשית.
אנו נמצאים מספר ימים לאחר ימי החנוכה, חג הגבורה היהודית, בימים ההם בזמן הזה. לפני מותו ממחלה קשה, במהלך הלחימה, אוסף מתתיהו את בניו ומוסר להם דברי עידוד, דברי צבא להמשך המערכה. בין היתר הוא מזכיר את אבות האומה, ובתוכם את אברהם, שנקרא גם איתן האזרחי. ואלו דבריו של מתתיהו המובאים מתוך מגילת חנוכה שערך חגי בן ארצי על פי ספרי החשמונאים. בניי, קנאו לתורה ומסרו את נפשותיכם על ברית אבותיכם. זכרו את מעשי אבותיכם אשר מסרו את נפשם והצילו את עמם. זכרו את אברהם, את יצחק ואת יעקב. זכרו את משה ואת פנחס. זכרו את יהושע ואת כלב. זכרו את דוד ואת אליהו. זכרו את דניאל ואת חנניה, מישאל ועזריה.
התבוננו בכל הדורות ולימדו מהם, כי אין לפחד מאדם רשע, גם אם הוא חזק ומאיים. אבותינו בטחו באלוהים והוא הושיעם. גם אתם האמינו באלוהים והתחזקו בתורה, כי רק על הדרך הזאת תהא תפארתכם. נתכבד כעת בשיעור מפי הרב שלמה מוזס, ר"מ בישיבה תיכונית נווה שמואל. נושא השיעור: משוח מלחמה וסגן הכהנים. נרגש ונפעם מגודל המעמד והציבור העצום שהתאסף פה, שמבטא את האהבה העצומה לאיתן ולמשפחת דישון המופלאה, שאני מכיר אותה שנים רבות, ברוך השם. פרשת המלחמה בתורה מצויה בסוף פרשת שופטים ובתחילת פרשת כי תצא. נתמקד בשיעור הקצר, בחלק הראשון, בדברים המופיעים בפרק כ' בספר דברים, לקראת סוף פרשת שופטים. התורה פותחת ואומרת כך: כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך, המעלך מארץ מצרים. והיה כי קרבכם אל המלחמה, וניגש הכהן ודיבר אל העם ואמר עליהם: שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירך לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תרצו מפניהם. כי השם אלוקיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם. פסוקים אלה המוכרים לרבים מאיתנו מהתפילה שקהילות רבות בארץ ובעולם אומרות לשלומם של חיילי צה"ל מדי שבת, ובימים האחרונים ובשבועות האחרונים גם באמצע השבוע, הם מילות המשדרות מוטיבציה, עידוד והפחת רוח לקראת האתגר הגדול של המלחמה העומדת לפני העם. בהמשך הפרשה הדברים נראים קצת אחרת. אם היינו מצפים שכל הפרשה כולה תישא אופי של רוח קרב ועידוד לקראתו, מה אנחנו מוצאים בהמשכה של הפרשה? מוצאים את הדברים המוכרים שבהם השוטרים ומציעים לקבוצת אנשים לחזור ולשוב ולא להילחם במלחמה. מי מדובר? מדובר על אדם שבנה בית ולא זכה לחנוך אותו, או נטע כרם ולא חיללו, או הרס אישה ולא לקחה, והירא ורך הלבב. במסגרת זו לא ניכנס כמובן לכל פרטי הדברים, אבל די מתמיהה שדווקא לקראת מלחמה, במה שעוסקים כאן זה דווקא בדברים שהם לכאורה קצת פוגעים אולי ברוח הלחימה. מה הסיבה של הקבוצות הללו שנקראות לשוב מן המלחמה? פרשנים חלוקים, מזכיר שתי גישות עיקריות. הגישה האחת היא שהרמב"ן מציג כי ליבו ביתו וכרמו, כי ליבו על ביתו וכרמו וינוס. כלומר הרמב"ן בא ואומר שהאנשים הללו נמצאים באיזשהו שלב מאוד משמעותי בחיים האישיים, המשפחתיים שלהם, וזה עלול לפגום בגישתם למלחמה וליצור אווירת נסיגה, ניסה, שעלולה להשפיע גם על האחרים.
אלא שעל פרשנות זו ניתן להקשות, הרי כך אומרת התורה ביחס לירא ורך הלבב. לעומת זאת, לגבי השלושה הראשונים, נראה שאולי מדובר על משהו אחר. ואכן רש"י בא ואומר דבר פשוט וכל כך נוגע ללב. אומרת התורה הרי לגבי אותם אנשים, פן ימות במלחמה ואיש אחר ייקחנה, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחללנה וכו'. אומר רש"י, ודבר של עוגמת נפש הוא זה. אומר רש"י, הדבר הזה הוא כל כך עצוב, כל כך כואב, שאדם בשלבים כל כך ראשוניים של החיים שלו עלול להיפגע ולא להשלים את משימותיו, זה דבר נורא ואיום. אמנם יש לציין שעל פי מסורת חז"ל, הדברים הללו הם רלוונטיים רק במלחמת רשות, ובמלחמת מצווה הכל יוצאים, אפילו חתן מחדרו וחלה מחופתה. אבל עצם העובדה שהתורה בכל אופן בפרשת המלחמה מדברת על עניינים אלה אומר דרשני. בהמשך הפרשה אנחנו מוצאים שהתורה ממשיכה ואומרת, כי תקרב אל עיר להילחם עליה וקראת אליה לשלום. גם פה חלוקים הפרשנים. האם הקריאה לשלום היא דבר ראשון בכל המלחמות? זו השיטה הרווחת ברמב"ן וברמב"ם, אבל מה טעמה? האם מדובר פה רק על טעם תועלתי, שכמובן אם ניתן להשיג את יעדי המלחמה ללא המחיר העצום, מחיר הדמים, בוודאי שזה עדיף. אבל הרמב"ם, שבעקבותיו הולכים רבים, מדגיש דווקא שאין עושים מלחמה עם אדם בעולם עד שקוראים לו לשלום. אחד מלחמת רשות ואחד מלחמת מצווה. אם מקודם דיברנו על איזשהו ריסון שקשור לפנימה כלפי עם ישראל, כלפי עם ישראל הלוחם, הרי בעניין השני אנחנו נפגשים עם ריסון גם כלפי העם שכנגדו אנחנו נלחמים, כנגד האויב, במידה וזה אפשרי כמובן. הדבר השלישי שהתורה מציינת זה מאוד מעניין ומפנה אותנו לרגישות יתר. אומרת התורה בהמשך אותה פרשה, כי תצור אל עיר ימים רבים להילחם עליה, לתופסה, לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן, כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות, כי האדם עץ השדה לבוא מפניך במצור. גם כאן מצד אחד מציינת התורה טעם תועלתי, כי ממנו תאכל, אומר הרמב"ן, גם עכשיו, גם בעתיד. אבל התורה ממשיכה ומוסיפה טעם עלום, כי האדם עץ השדה, שאכן הפרשנים מתלבטים מאוד מה משמעותו. נציין, יש גם שיר כידוע של נתן זך, שהוא לשיטת חלק מן הפרשנים רק, ולא לשיטת רש"י שכרגע אציין אותה. אומר רש"י, שמא האדם עץ השדה להתייסר בייסורי רעב וצמא כאנשי העיר, למה תשחיתנו? אומרת כאן התורה לשיטתו של רש"י, שגם בשעת המלחמה התורה קוראת לאיזו רגישות גם לעולם הצומח, גם לבריאה, וקוראת שלא לעשות דברים שהם אינם הכרחיים לצורך המלחמה. אני רוצה שוב להדגיש, לא מדובר פה על גישה פציפיסטית. הרמב"ן בעקבות חז"ל מדגיש שלמרות שמפשוטו של מקרא משתמע
שאין לפגוע בשום מצב בעצי פרי, הרי להלכה, אם אין ברירה, בוודאי שלטובת הצלחת המלחמה חובה לעשות זאת. וכל מה שהתורה אומרת כאן זה סדר קדימויות בין עצי פרי לבין עצי סרק. בכל מקרה, המכנה המשותף בין שלושת הדברים שעליהם התייחסתי בדברים, הדבר הראשון, האפשרות לחזור מן המלחמה במצבים מסוימים, הקריאה לשלום, ניסיון והשתדלות בשמירת העולם והטבע, לכאורה הם דברים הקוראים לאיזשהו ריסון במלחמה שמאופייה היא חסרת רסן. יש פתגם לטיני מפורסם שאומר שבשעת המלחמה היא דום החוק, שבשעת המלחמה הכל הפקר, וידוע לנו בהיסטוריה שפעמים רבות זה אכן כך לדאבוננו. באה התורה כאן וקוראת ואומרת לא, גם בשעת מלחמה יש כללים ויש חוקים שעליהם יש לפעול. אבל אני רוצה להוסיף אולי משהו מעבר לזה שקשור לנושא הערב. ייתכן שהתורה באה ואומרת כאן שברגע שהאדם והעם שומרים על הרוח ועל המודעות התמידית ליעדי המלחמה, שהם מעבר למלחמה עצמה כמובן, הם יוצרים את הגבורה הייחודית, וזו אולי כוונת חז"ל בפרקי אבות שהוזכרו בתחילת הערב, איזהו גיבור הכובש את יצרו. אני רוצה להציע שהכוונה לא רק בהיבט שהגיבור הוא זה שכובש את יצרו, ובזה שהוא כובש את יצרו הוא הופך להיות גיבור, אלא הכובש את יצרו, ואני רוצה לומר בהקשר הזה, בעת המלחמה הוא גורם לכך שגבורתו תהיה שלמה וטהורה ביותר ותשיג את יעדיה. ההצעה שהצעתי כאן, שהדברים שיעדי המלחמה שעומדים מעבר לה, הם אלה שהופכים את האדם לגיבור האולטימטיבי, השלם, הנקי, הטהור, קשורים לסיפור נחמד ששמעתי, שאני מקווה שיהיה מקובל אצל רבים מהשומעים, מאחד החיילים שנמצא כרגע בלחימה בעזה, אדם, אפשר לומר, עוסק באזרחות, בתחום התורני, והוא סיפר שאשתו שלחה לו תמונה של המשפחה, והוא כתותחן בטנק, והיא ביקשה ממנו שידביק את זה על הדופן של תא התותחן. לתותחן בטנק יש איזו ממלכה קטנה של עצמו, ושידביק את זה שם. כשהוא הביא את התמונה לצבא, שאל אותו אחד מצעירי הצאן, האם הבקשה הזו היא לא מנוגדת לדברי הרמב"ם המפורסמים בהלכות מלכים, מאחר שיכנס בקשרי המלחמה, יישען על מקווה ישראל ומושיעו בעת צרה, וידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה, וישים נפשו בכפו, ולא יירא ולא יפחד ולא יחשוב לא באשתו ולא בבניו, אלא ימחה זיכרונה מליבו ויפנה מכל דבר למלחמה. הדברים הכל כך נוקבים של הרמב"ם נידונו בבמות שונות, בוודאי כאן לא זה המקום, אלא עצם עוצמתם אומרת. והוא נשאל, כפי שאמרתי, האם זה נכון לעשות זאת, לתלות תמונה משפחתית שלכאורה מקרבת וממחישה את אשתו ובניו בתוך המלחמה, לכאורה דברים מנוגדים כנגד הרמב"ם. סיפר שהוא אמר לאותו בחור, דבר ראשון אני תולה. שואל אותו למה? הוא אומר, כי אשתי אמרה לי לעשות את זה. אז דבר ראשון זה כבר דבר חשוב.
ובנוסף הוא בא ואמר, אני בכל אופן חושב ייתכן שהמטרה הזו, שהרמב"ם ודאי חשב שניתן להשיג אותה באופן שהוא הציג אותה, היא תלוית תרבות, תלוית זמן. המטרה היא להיות באמת מסור בצורה המלאה ביותר ליעדי המלחמה והקרב. הוא אמר, לי נראה ועבורי ניתן להשיג את היעדים האלה לא מבריחה מהעולם, אלא אדרבה, ככל שאני יותר מקרב וממחיש לעצמי את העולם שממנו באתי, המשפחתי והקהילתי וכולי, אני חושב שהדברים הללו מגבירים אצלי את העוצמות הפנימיות ללחימה איכותית. אסיים בסיפור נוסף שסיפר הרב שלמה יוסף זבין, מגדולי הדור הקודם, שחיבר כמה ספרים. ראיתי שעל מצבתו כתבו מחבר הספרים המועדים בהלכה, אישים ושיטות וכולי. זה להם כנראה משפחתו ראתה בשני הספרים המיוחדים האלה את עיקר האמירה שלו. הוא סיפר שהוא עלה לארץ בשנת תרצ"ד 1934, והוא פעם אחת זכה להיות בסעודה שלישית בביתו של הרב קוק. הרב קוק נפטר ב-1935, והוא סיפר בין השאר שבאותה סעודה שלישית הרב קוק דיבר בנושא הזה של חיי עולם, חיי שעה, והציג איזושהי קושייה שמתלבטים בה הפרשנים. במסכת תענית מובאת המשנה שלא היו ימים טובים לישראל כ-15 בשבט וכיום הכיפורים, שבהם היו יוצאות בנות ישראל וכולי וכולי, בנות ירושלים, באב, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים, שבהם בנות ירושלים יוצאות בכלי לבן שאולים. לגבי אותה שאלה אומרת שם הברייתא, בת מלך שואלת מבת כהן גדול, בת כהן גדול מבת סגן, ובת סגן מבת משוח מלחמה, ובת משוח מלחמה מבת כהן הדיוט. יש כאן איזושהי היררכיה שלכאורה מה שנראה ממנה שיש כאן מלך, כהן גדול וסגן הכהנים, ואחר כך משוח מלחמה. זה אותו כהן שקראנו עליו בתחילת הדברים, שהוא נושא את נאום המוטיבציה בשטחי הכינוס לקראת המלחמה. לעומת זאת, בגמרא במסכת הוריות מדובר על קדימויות לגבי כל מיני נושאים, מי קודם למי, להצלה ולכבוד ולכולי, ושם נאמר בין השאר, משוח מלחמה קודם לסגן הכהנים. אז מה ראינו? שבברייתא במסכת תענית דווקא סגן הכהנים קודם למשוח המלחמה, לעומת זאת בגמרא בהוריות בברייתא משוח מלחמה קודם לסגן. ושוב פרשנים ולמדנים עוסקים רבות בעניין הזה. סיפר הרב זבין שהרב קוק באותו מעמד מיד ענה ואמר כך: כאשר יש מלחמה אין דבר חשוב ממנה בעולם, כי היא הצלה יסודית ובסיסית של עם ישראל בארצו. ולכן בעניין זה, כאשר מדברים על העניין עצמו, משוח מלחמה קודם לסגן הכהנים. אבל ודאי שמלחמה זהו מצב שאנחנו מתפללים ומייחלים לאחרית הימים, שבהם לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. וכאשר
מדברים לא על הכהנים עצמם, אלא על בנותיהם, שמייצגות כביכול את הדורות הבאים, את הירושה שמורישים לדורות הבאים. פה, בעניין זה של הורשה, הוא בא ואמר, אנחנו מייחלים שלא תהיה ירושה מענייני מלחמות, שהירושה תהיה רק בדברים האחרים שיהיו גם לעתיד לבוא. ולכן, כאשר מדובר על בנות הכהנים, אז בת סגן קודמת לבת משוח מלחמה. אבל כאשר מדובר על האנשים עצמם, כפי שאמרתי, כאשר יש לדאבוננו מלחמה בעולם, אין דבר גדול ממנה, ובצורה כזאת הוא יישב את הדברים המתחברים לדברים שאמרתי. אורך הזמן אסיים ואומר שמתוך ההיכרות הגדולה שיש לכולנו, שהייתה לנו עם איתן, שיש לנו עם איתן ועם כוחותיו העצומים, בוודאי מבחינתי הוא היה אותו גיבור ייחודי, אותו גיבור שהעמיד לנגד עיניו את צורכי עם ישראל, את הערכים שעומדים מעל ומעבר, ולהם הוא שאף. וכפי שאמרתי, הוא הגיע לאותה גבורה לאחר כיבוש היצר בצורה הטהורה והנקייה ביותר. אם דיברתי על קדימות בין כהן כזה לבין כהן אחר, מובא שם בגמרא גם משפט שבו אחתום את דבריי, חכם קודם למלך. וודאי שמבחינתי איתן היה חכם, היה תלמיד חכם, בצורה ייחודית ביותר. חכם שמת, אין לנו כיוצא בו. מלך ישראל שמת, כל ישראל ראויים למלכות. ציינו רבים את חוכמתו הייחודית של איתן, שבכל מקום שהוא הגיע אליו, קידש שם שמיים, והמעגלים הרבים והמיוחדים שבהם הוא היה מחובר ומקושר. קבוצות שונות, אנשים שונים, ובכל מקום שהוא נגע בו, הוא הפיץ אור וטוב.
החברים מישיבת ההסדר סיפרו במהלך ימי השבעה שאיתן קרא לעצמו דישון בגוף שלישי. דישון אמר, דישון יודע. היה בו שילוב מיוחד של רצינות עם שטותניקיות, של לימוד תורה מתוך עמל, יחד עם כלילות, חופש ושמחת חיים. אני מזמין את הרב ערן גור, דוד של איתן, לנושא השיעור גבורה שבקדושה. יש פה מלא מקום לשבת, פה באזור הזה, אבל שתעמדו. שירה ודורי יקרים, כל המשפחה, הרבנים, מעמד מרגש ומחייב לבוא ולומר דברי תורה לעילוי נשמת איתן, המתוק והיקר שנלקח ממנו ונפל בגבורה, ומההספד הולך איתי הפרק, פרק פ"ט, פרק ארוך, נ"ג פסוקים, שחשבתי על מה לדבר. אמרתי אני רוצה שאולי לא נלמד את כולו, אבל קצת נעיין בו. פרק שבעצם שירה דיברה עליו, פרק של איתן האזרחי, משכיל איתן האזרחי, פרק שמכיל בתוכו הרבה יסודות שמלווים אותנו, הרבה פסוקים שמלווים אותנו בהרבה חגים גם כן, בעיקר בימים נוראים, פרק מלא וגדוש אפשר לומר, ואני רוצה גם בלימוד של הפרק הזה, להתייחס לפרשנות של רבי נחמן מברסלב לפרק הזה. בליקוטי מוהר"ן רבי נחמן, בכל תורה הוא פותח בפסוק. בתורה מ"ד שלו, שלא שמתי פה על המצגת, הוא פותח בפסוק, הודיע אמונתך בפי. זה בעצם הפסוק השני פה בפרק. ועל בסיס המילים האלה, הודיע אמונתך בפי, הוא בונה תורה שלמה, שבהמשך נתייחס אליה. אבל בואו נסתכל רגע בפרק. קודם כל, הפרק מתחיל במילה משכיל. המילה משכיל, בקרב פרשנים, בסופו של דבר הסתכלתי פרשנים, ובסוף לקחתי גם את מה שהרב שטיינזלץ אומר בפשטות. משכיל זה אומר שיש כאן איזשהו פרק של התבוננות עמוקה. זה התבוננות עמוקה במציאות, במה שעובר על האדם. יכול להיות גם אפילו, אפשר לקרוא לזה התבוננות מורכבת. הפרק שיש בו נ"ג, טוב, וכמובן משכיל לאיתן האזרחי, יש לנו שני איתנים בדברי הימים. אחד איתן משבט יהודה, יש שאומרים שזה קשור לאיתן האזרחי, מבני זרח, ובאמת הפרק עוסק במלכות יהודה, אנחנו נראה את זה, בהבטחה של מלכות יהודה, מצאתי דוד עבדי בשמן קודשים משכתיו, בעצם אולי בחלק השני של הפרק הזה, ואולי באסון שקורה, שמתואר פה למלכות יהודה, ואולי זה איתן. אפשרות שנייה זה איתן מבני לוי, וחז"ל לוקחים את זה, קשור כבר לאחת הסיבות שקראתם לאיתן איתן האזרחי, הוא אברהם. אני זוכר שדיברתם על זה שאתם קוראים לאיתן על שם סבא אברהם, חלק כן, איתן האזרחי, שהוא אברהם שאורו האיר ממזרח. בכל אופן, מי שלא יהיה אותו איתן אזרחי, יש פה פרק שכדאי מאוד להתבונן בו במשמעות שלו. הפרק מחולק, לפי מה שאני מבין, לארבע בתים. החלק הראשון, כמו ששירה אמרה, המוטו, חסדי השם, עולם השירה, לדור ודור הודיע אמונתך בפי. אז זה את רוצה לבנות את הבית שלך.
וכל הפסוקים, אפשר לומר, החלק הראשון, כולו עוסק בחסדי השם בצורה מאוד חזקה. אנחנו אומרים אותם בימים נוראים, אני אקרא כמה פסוקים מפה. כי מי ושחה כי ארוך להשם, ידמה להשם בבני אלים, אל נערת בסוד קדושים רבה, ונורא כל סביביו. אתה מושל בגאות הים, בסוג עליו אתה תשבחם, אתה דיכאת כחלל רעב בזרוע עוזך פיזרת אויביך. לך שמיים אף לך ארץ תבל ומלואת הסתה. מי שקצת שם לב ולוקח אותנו 4 חודשים אחורה לימי הסליחות, לפסוקים שחז"ל או כותבי הסליחות בעצם שמו כפתיח לסליחות, מתוך רצון לפתוח את הסליחות עם שבח לקדוש ברוך הוא, לוקחים הרבה פסוקים מהפרק הזה. זאת אומרת, הפרק באמת מתחיל בחסדי השם. ואחרי שבעצם המשורר איתן האזרחי מדבר על הגדולה, כי תפארת עוזה מועטה וברצונך תרום קרננו, כן, בשמך יגילון כל היום, מצוותיך ירומו, זה פסוקים שאנחנו גם מכירים מראש השנה, כן, לפני תקיעה בשופר. הפרק השני, לאחר ההקדמה הזאת, מגיע לחלום, לחזון. אתה דיברת בחזון לחסידיך, יש בחור הרימותי בחור מעם, מצאתי דוד דודי בשם קודשי משכתי, ויש כאן את הבשורה הגדולה של מלכות דוד. והפרק השלישי, אני אעביר את זה. כן? הפרק השלישי כבר מדבר על זה שלפעמים המציאות היא קצת מסובכת. אם יעזבו בניו תורתי ובמשפטיי לא ילכון, אם חוקותיי יחללו ומצוותיי לא ישמורו, ופקדתי בשבט פישם ובנגעים עוונם. כן, זה פחות פסוקים שאנחנו מכירים מהפרק הזה, אבל כן, יש שכר ועונש, יש מצב שהם לא הולכים בדרך. אבל בכל זאת, זרעו לעולם יהיה וכיסו כשמש נגדי, כריח ייכון עולם ועד בשחק נאמן סלע. זאת אומרת, לעולם יש ברית בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, בין מלכות דוד. הפרק האחרון מפתיע את הפרשנים, ובכלל מפתיע, אפשר לקרוא לזה בחדות ובכנות שלו, באמירות מאוד מאוד קשות, שאנחנו לא מכירים הרבה בספר תהילים. יש עוד כמה פרקים כאלה שבאמת נאמרים דברים מאוד מאוד אפשר נוקבים. ואתה זנחת ותמאס, התעברת עם משיחך, נערת ברית עבדך, חיללת לארץ נזרו, פרסת כל גדרותיו, שמת מבצריו מחיתה, שסו כל עוברי דרך, היה חרפה לשכניו. יש פה ממש ביטויים מאוד מאוד קשים של, אפשר לקרוא לזה טרוניה כלפי הקדוש ברוך הוא, אחרי החלום האדיר הזה שהיה פה. ובסוף בהמשך, עד מה השם תסתר לנצח, תבער כמו אש חמתך, איה חסדיך הראשונים, אדוני נשבעת לדוד באמונתך, אשר חרפו אויביך השם, אשר חרפו עקבות משיחך. יש כאן בעצם סיום של הפרק בקושי גדול, אבל הפסוק האחרון שמסיים את הפרק הוא ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. זאת אומרת, גם אחרי הפרק האחרון הקשה הזה והכואב, ואפשר לומר, אנחנו שמים הכל על השולחן, ואנחנו אומרים את כל הכאב שלנו, ואת כל הקושי, אנחנו מסיימים בנקודת הפתיחה, בחסדי השם עולם השירה, לדור ודור הודיע אמונתך בפי. אנחנו מבינים שיש פה איזשהו מעגל, ואנחנו מבינים שהסיפור הוא סיפור מורכב, הוא סיפור מורכב, הוא מתחיל בחסדי השם והוא מסיים בברכת השם. רבי נחמן לוקח את הפסוקים האלה, הודיע אמונתך בפי, ועל בסיסם הוא מביא תורה, והתורה הזאת, הרבה פעמים רבי נחמן יש לו ממש עצות מעשיות לחיזוקים באמונה. כמובן שבעת הזאת אנחנו זקוקים להרבה חיזוקים באמונה, חיזוקים בצדקת הדרך, חיזוקים. אומר רבי נחמן דבר כזה, עצה, כן? האמונה תולה בפה של האדם. כך אומר רבי נחמן מברסלב.
האמונה תולה בפה של האדם. בבחינת הודיע אמונתך בפי. היינו, על ידי שמדברים האמונה בפה, זהו בעצמו אמונה, וגם על ידי זה באים לאמונה. עכשיו המשפטים האלה לאנשים משכילים, איתן האזרחי, משכיל איתן האזרחי, לפעמים קצת, טוב נו, מה אני אגיד שאני מאמין ואני אאמין? אני לא בקי גדול ברבי נחמן, אבל אני בתורות שלמדתי ראיתי שהפסוקים שרבי נחמן בוחר להביא, אם לומדים את הפרק, מבינים שיש פה מסר הרבה יותר עמוק ומורכב. הרי איתן האזרחי בפרק הזה לא רק אומר אמונה גדולה, אורות והכל נפלא. הוא אומר פה גם כן, ראינו, הוא גם, יש לו גם הרבה טרוניה, יש לו גם הרבה קושי. יכול להיות שמה שרבי נחמן רוצה להגיד לנו פה, זה שאמונה תולה בפה של האדם, ולדבר אמונה זה לדבר, לשים את הדברים, לדבר אותם, ולהבין שיש לנו פרספקטיבה. להבין את חסדי השם, לדבר את חסדי השם, לדבר את הכאב שיש לנו, לדבר את הקושי שיש לנו, ולסיים ולהבין שבסופו של דבר כל המהלך הזה, הוא גם יכול להוביל אותנו לברכת השם. רבי נחמן ממשיך, ובאמת אחר כל החוכמות, אפילו מי שיודע חוכמות באמת, כנראה שרבי נחמן ידע חוכמות, והשכיל והבין, מי שיודע חוכמות, אחר כל החוכמות, וכאן אני רוצה להתייחס אולי קווים לדמותו של איתן לאור מה שנאמר. היכולת להיות חכם מאוד והיכולת להיות קליל. היכולת להיות חכם והיכולת ודיברו על זה הרבה בשאיבה, על עולם האמונה מאוד פשוט, שאין חכם מעולם אמונה כזה. ואני חושב שזה מאוד מתחבר פה לדברים של רבי נחמן, שהוא אומר, אחר כל החוכמות צריך להשליך כל החוכמות. תהיה חכם, אבל תשליך אותם גם. תהיה תמים. לעבוד את השם בתמימות ובפשטות, גמור בלי שום חוכמות. וזוהי החוכמה הגדולה שבכל החוכמות, לבלי להיות חכם כלל. כי באמת אין חכם בעולם כלל, ואין חוכמה ואין תבונה נגדו יתברך. העיקר הוא כי רחמנא ליבא באי. וכך הוא כותב רבי נחמן. בפרשנות לדברים של רבי נחמן שמופיע בשיחות הר"ן, ושם רבי נתן, תלמידו של רבי נחמן, אומר שלגבי התורה הזאת, הוא אומר ככה, ראה זה מצאתי מכתב יד החברים, בביאור יותר קצת וזו לשונו, יש איזה ביאור ככה של החברים, של מה רבי נחמן מתכוון באותה תורה. והוא אומר ככה, כשנופל אדם ספקות באמונת הבורא יתברך, יאמר בפה מלא, אני מאמין באמונה שלמה, ואז הוא אומר, כי יש גבורות נפולין, זה גבורה לא טובה, ויש גבורות דקדושה, שבהם ממתיקים הגבורות דקליפה, לא ניכנס לכל המושגים, אבל הנקודה שמוסיף פה רבי נתן לתורה, זה המילה גבורה. יש כאן גבורה, לחיות חיי אמונה כאלה, של להיות אדם חכם, ובסופו של דבר גם להיות קליל, ולהבין שאני לא מבין, ולהתמסר לדבר גדול כל כך. וכמו שאמרו כאן הרב ברקאי והרב מוזס, שהתורה נובעת מתוכי, היא חלק מהחיים שלי, רחמנא ליבא באי, זה גבורה. זה להתגבר, כן, על השכל המצומצם שאני חושב שאני מבין, חושב שאני לא מבין, ולחיות חיים של חיבור, זה גבורה. ואני חושב שאני רואה את איתן שם, את היכולת שלו, את הכלילות, לא להתעכב עכשיו, טוב, זה מצד אחד כן להתעכב, לא להתעכב על, זאת אומרת, להתעכב על להבין את הסוגיה, כי היא סוגיה, ואני חלק מהסוגיה הזאת. לא איזשהו ניסיון להבין שאני יכול להבין את כל התורה כולה, אלא אני רוצה להבין את התורה, מה שהיא אומרת.
זה צד אחד בגבורה הזאת, זה ממש גבורה, לחיות חיי אמונה כאלה. והצד השני של הגבורה, ובזה אני אסיים, זה קטע שהולך איתי הרבה מאז, כאילו בוא נגיד, באיזשהו שלב בתוך המלחמה, ומאז יצא לי פעמיים כבר לדבר איתו עם בני נוער, הגבורה שמדבר על מסילת ישרים בפרק י"ט, ואני ממש רואה את דמות דיוקנו של איתן למול עיניי כשאני קורא את הדברים של מסילת ישרים. מסילת ישרים בפרק י"ט במידת החסידות מדבר על אהבת השם. זאת אומרת, כן, החסיד צריך לאהוב את השם, ושהאהבה שלו תהיה אהבה שאינה תלויה בדבר. ואז הוא אומר, איפה נבחנת האהבה שאינה תלויה בדבר? בשעות צרה, שקשה. אז הוא אומר, טוב, אבל זה יפה לומר את זה, אבל איך עושים את זה? זאת אומרת, יש לי שתי הצעות. יש לי שתי תשובות, כך אומר המסילת ישרים, דברים ידועים. התשובה הראשונה, שווה לכל נפש, כך אומר מסילת ישרים, והתשובה השנייה, לחכמים בעלי הדעה העמוקה. שימו לב, חכמים בעלי הדעה העמוקה. אז התשובה הראשונה, זו תשובה מוכרת, שהאדם עובר ניתוח, וכואב לו מאוד בניתוח, אבל הוא יודע שהרופא האומן עושה מה שהוא צריך, אז הוא יותר אוהב את הרופא אפילו, למרות שכואב לו, כן? כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, עמו עושה לטובה. אבל התשובה השנייה באותה אני רוצה לקרוא. ואני חושב שאנחנו רואים את הדבר הזה קורה יום יום בשדה הקרב. אך בעלי הדעה האמיתית אינם צריכים אפילו לטעם הזה. כי הרי אין להם לכוון עצמם כלל, הם לא שואלים, בעלי הדעה האמיתית, איתן לא שואל, ריבונו של עולם, למה אתה עושה לי את זה? למה אתה עושה לנו את זה? הוא בכלל לא עסוק בעצמו. הוא מדבר עם דורי, ואומר לו, אני צריך להיות בפנים, יש שם רוח של מסירות למען הכלל. הוא אדם כללי. אלא כל תפילתם להגדיל כבוד השם יתברך, לעשות נחת רוח לפניו. וכל מה שהתגברו עיכובים נגדם, עד שיצטרכו עם יותר כוח להעבירם, הנה יאמץ ליבם וישמחו להראות תוקף אמונתם. אם הם רואים שיש צרה ויש חילול השם, הם לא שואלים, ריבונו של עולם, למה אתה עושה לי את זה? צריך עכשיו חייל שיקדש את שם השם, צריך חייל שילחם מלחמת מצווה, צריך חייל שייכנס. זה התפקיד שלי עכשיו. אני לא שואל את השאלות האלה, אני בא לפתור את הבעיה. אני חייל של השם. והמשפט הבא, משפט שאני חושב שצריך להיות חקוק אצלנו, כשר צבא, הרשום בגבורה, אשר יבחר לו תמיד במלחמה החזקה יותר, להראות תוקפו בניצחונה. איפה הכי קשה? אני הולך להילחם שם. בכל שדה שיהיה. בשדה של, במלחמה. בשדה של לימוד התורה. עם ישראל עכשיו צריך אנשים גדולי תורה. אז הבחור הולך ורואה את זה כפרויקט שלו. עם ישראל צריך עכשיו לוחמים חזקים בצבא. אז הוא הולך ועושה את זה. זה, אומר הרמח"ל, זה התשובה. אמרתי לפני כן, איך הוא הגדיר את זה? כחכמים ובעלי דעה עמוקה. זה להיות חכם ובעל דעה עמוקה. זה להבין שאם יש קושי, אני בא לפתור אותו. וזה איתן שלנו. וכבר מורגל זה העניין, בכל אוהב בשר ודם, שישמח כי יזדמן לו מה שיוכל להראות בו, אל אשר הוא אוהב עד היכן מגיע עוצם אהבתו. אהבת איתן. אז איתן שלנו, אני באמת רואה את הדברים האלה, היכולת להתחזק בגבורה, להתגבר על החוכמות, ועם כל החוכמה הגדולה, אני אומר שככל שבן אדם חכם, זה קשה, והגבורה הגדולה זה להתגבר על החוכמות, ועם הכלילות הזאת פשוט להיות אדם שהתורה היא מחיה אותו, ואיפה שיש חילול השם, הוא בא לקדש שם שמיים.
רגע, אני צריך קצת אור. איזה כוח יש לניגון, תודה אילון. לפני חתונתם שירה ודורי היו בשיעור של הרב יגאל שפרן. הרב התייחס לפסוקים מספר תהילים, פרק פ"ט, אותם אומר איתן האזרחי. שירה שמה לב שהשמות של שניהם, של שירה ודורי, מופיעים בפרק הזה. ואמרה לדורי שהיא רוצה לבנות את ביתם על בסיס הדברים שלמדו יחד. ועוד הוסיפה, בעזרת השם, כשיוולד לנו בן, נקרא לו איתן. את המנגינה הלחין
הרב יגאל לאופר, רבו של איתן בכיתה י', ואת הסרט שנראה כרגע ערך חבר של איתן לישיבה בקריית שמונה, נריה זקס.
כמי שעסק בלקראים וראה אנשים מלאכים שמיתו עצמם עליה וקיבלו ממנה חיים, כמי שטעם טעמה נרגעים וראה אנשים באמת מאושרים, ואיזה אור על הפנים, איך הם נשבים בקסמה לפניה, מתהלכים כסומה אחריה, ותכלית האמת היא כל צדדיה, כל 70 פניה. יקרה מפז ומאושר, נקנתי בעמל וביושר, והיא הדרך והיא האושר. כמי שמצא בה את עצמי כשלא זכרתי מי אני, תמיד היא באה והאירה לי פנים, אומרים שהיא כל הטובות שבעולם, אם רק היה לנו מושג. היינו רצים ורצים ורצים ונשבים בקסמה לפניה, מתהלכים כסומה אחריה, ותכלית האמת היא כל צדדיה, כל 70 פניה. יקרה מפז ומאושר, נקנתי בעמל וביושר, והיא הדרך והיא האושר. איך הם נשבים בקסמה לפניה, משתגעים מתלהטים אחריה, ואור החיים כל נתיביה, כל נתיבותיה. לאחר הטעימה הקלה מהמזון המשני, נעבור כעת לטעימה מן המזון. עוד לעוד ספר את הסיפור שלך, יש לך אחד יפה, גם כל הכאבים והחולשות שלך הפכו אותך אחד כזה שלא מפחד ליפול. תו לתו נגן את הניגון שלך, יש לך אחד יפה, תרקוד כאילו העולם שר בשבילך, תראה הלב כבר מטפל, ורק אל תפחד. כל עוד לא הפסקת על החלום, אתה מנצח. אוקיי, בגדול מה שקרה זה ככה. יש שמה, ממש שמה, שהאצבע שלי יש, אתם רואים? הלכנו על השביל הזה, היינו שם, מצאנו את השביל, עשינו ככה, ככה, ככה. הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל. וואו, איזה כיף. עכשיו, לאחר והגעתי ראשון, יש לי את הפריבילגיה לבחור מלא דברים, בדוגמה. אני השייט על הטמפרטורה. אני מחליט אם המברר דלות או לא. הנה, תעזותי. אוקיי, בגדול נראה לי איך נחלק את העונות. זה כזה יש לכם. העון הזה הוא שלי. זאת אלה שלי. דביר ונווה המתוקים, מזל טוב לבר מצווה שלכם. אנחנו פה בינתיים שומרים עליכם מעזה. אל תדאגו, עם ישראל חזק. אנחנו ננצח. בינתיים שיהיה לכם המון מזל טוב. ותשמחו בבר מצווה שלכם. לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום, תחזיק רק ליום. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח. אמרו על איתן שהיה אהוב, אהוב על רבותיו, אהוב על חבריו, ובוודאי אהוב על בני משפחתו. אני מבקש מדורי, אבא של איתן, לומר מילות תודה לסיום הערב. יש לי משהו.
טוב, אני רק פה להודות לכולם פה. רצינו בערב הזה פחות לדבר על איתן ויותר לדבר אותו. לכן ההגדרה של ערב זה היה ערב לימוד. היה חשוב לנו לא רק לדבר על איתן, כמה הוא אהב ללמוד, אלא באמת לדבר אותו. זה היה איתן. הוא היה אוהב לחקור, הוא אוהב ללמוד, להעמיק, לעיין, היה סקרן. הנושא גבורה יהודית, הוא מתבקש. תודה רבה. היום שאלו אותי, היום בבוקר הייתי במילואים, באיזשהו תרגיל, אז חבר שאל אותי, מה שלומך, איך אתה עטוף? אתה עטוף? אמרתי לו, כן, מאוד, מאוד, אני מאוד עטוף. נסתכל פה על כל האנשים שהגיעו, וכן, אנחנו מאוד מאוד עטופים. אז באמת תודה. סכנה לפרט בתודות, כי אז אתה תמיד מפספס מישהו, אבל אי אפשר שלא, אז באמת תודה לכל השכנים שלנו בנוף ציון, שאין מילים, כמה הם איתנו וכמה הם חלק מאיתנו, למשפחה שלנו, לחברים של איתן, לכל החברים שלנו מכל המעגלים, כל החברים לעבודה, כל החברים של שירה מהמשטרה שכל כך דואגים לה וכל כך חשוב להם, כל החברים מהמילואים, המורים של הבנים, כל הקהילות של ההורים שתומכים ונמצאים גם איתם, ולכל המפיקים של הערב הזה, לגילי, ליוני, לערן, למרצים, לרבנים, לאכסניה שמערכת אותנו פה, למכון הרטמן, לגדעון ולצוות, לכל מי שארגן את הכיבוד בחוץ, לרב יגאל שהלחין, לזקס שעשה את הסרט, לאלון שניגן, באמת לכל האנשים שכל הזמן עוטפים אותנו. הכל התחיל פה, כל האירוע הזה התחיל בעוטף, והוא ימשיך בעוטף, הוא ימשיך בלעטוף אותנו בהרבה אהבה, את כל העם שלנו, בהרבה אהבה ובהרבה רחמים. הוא יעטוף את החוץ, ומבחוץ הוא יעטוף את הפנים, ויחשוף את מה שאנחנו באמת. ובאמת, בואו נעשה ככה, נסיים ככה, נעשה, שמעון בוא, נעשה השכבה, נעשה מי שברך לחיילים, ונראה לי נסיים בתקווה, ובזאת נסיים. בוא, כבר הרגנו אותה. טוב שם משמן טוב ויום המוות מיום מבלדו, סוף דבר הכל נשמע את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. יעזו חסידים בכבוד ורננו על משכבותם, מנוחה נכונה בישיבה עליונה תחת כנפי השכינה, במעלת קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מהירים ומזהירים, וחילוץ עצמות וכפרת השמות והרחקת פשע והקרבת ישע, וחמלה וחנינה מלפני צור שוכן מעונה, וחולקה טובה לחיי העולם הבא. שם תהא מנת ומחיצת וישיבת נפש השם הטוב, כבוד החייל הקדוש הגיבור איתן בן שירה ודורי למשפחת דישון. רוח אדוני תניחנו בגן עדן, תתפטר מן עלמא דין קירות אל הענם הרי שמיה והרע, מלך מלכי המלכים ברחמיו ורחם עליו ויחוז ויחמול עליו, מלך מלכי המלכים ברחמיו יסתירהו בצל כנפיו ובסתר אהלו, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו, ולקץ הימין יעמידו ומנחל אדניו ישקהו, ביצרו וביצרו אחרים נשמתו וישים כבוד מנוחתו וחפתו
לאמור אדוני הוא נחלתו. וילווה אליו השלום ועל משכבו יהיה שלום, ככתוב יבוא שלום ינוח על משכבותם, הולך ניחוחו. הוא וכל בני ישראל השוכבים עמו, כולם יהיו בכלל הרחמים והסליחות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. מי שברך לחיילי צה"ל, מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה ובכל מקום שהם, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עליהם ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ועטרת ניצחון. ויקיים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אמן. נסיים בתקווה שנצא טובים יותר מאיך שנכנסנו, לאחדות, תקווה לאחדות, תקווה למאור פנים, לאהבת אמת, לדיבוק חברים, תקווה. מחר ב9:30 בהר הרצל, תקיים אזכרה.